בעצם מאה שאני זוכר את עצמי, אני מייחס את זהותי כפסיכולוג בעצם לאמא שלי, לאמא שלי ולרכילות בעצם. לדבר על אנשים, זה היה תמיד נושא במשפחה שלי, דיברו על אנשים, ניתחו אנשים, ומצאתי את זה למעניין מגיל מאוד מוקדם. זאת אומרת, היה מגיע מישהו שהיה איש מעניין, אז אחרי שהוא היה יוצא, היו מנתחים אותו? כן, כן, אותו? היו מנתחים. גם מי שלא היה מעניין, היו מנתחים. החשיבה האיטית היא... מה שמאפיין אותה זה שאתה הולך... מדבר לדבר בצורה פחות או יותר מסודרת. אבל מה שבעיקר מאפיין חשיבה איטית זה המאמץ. זה המאמץ, זו הכוונה, זו ההתכוונות לעשות משהו. במשך שהחשיבה המהירה היא אוטומטית. אתה יכול לתת דוגמה לדואליות של שתי מערכות המחשבה? כן, אתה יודע מה, אני אתן לך שתי דוגמאות. מפני שאחד הממצאים בפסיכולוגיה הוא שתי דוגמאות הרבה יותר יעילות מאשר דוגמה אחת. אז הראשונה היא זו, זו חידה. מחבט וכדור ביחד עולים דולר ועשרה, המחבט עולה דולר יותר מאשר הכדור, כמה עולה הכדור. עכשיו, 50% מהסטודנטים עונים 10 סנט, זה טעות.